איגרת פולוס אל טיטוס. פרק א'. מת פולוס, עבד אלוהים ושליח ישוע המשיח, למען אמונתם של בחירי אלוהים והכרתם את האמת, אשר היא בהתאם ליראת שמיים, בתקווה לחיי עולם, אשר האלוהים הבלתי מחזב הבטיח לפני עיתות עולם, ובעיתותיו גילה את דברו, בהכרזה שהופקדה בידי על פי מצוות האלוהים מושיענו. אל טיטוס, בני האמיתי באמונה המשותפת, חסד ושלום מאת האלוהים האב והמשיח ישוע מושיענו. השארתיך בקרטים כדי שתסדר מה שיש עוד לסדר ותמנה זקנים בכל עיר כפי שציוויתיך, כלומר את מי שאין בו דופי, והוא בעל אישה אחת, ויש לו בנים מאמינים, אשר אין עליהם טענת הוללות או סוררות. הלו, בתור סוכן על בית אלוהים, צריך המנהיג להיות איש שאין בו דופי. לא עיקש, לא רגזן, לא מתמכר ליין, לא בעל אגרוף, לא רודף בצע, אלא מכניס אורחים, אוהב את הטוב, מיושב בדעתו, צדיק, קדוש, כובש את יצרו, ומחזיק בדבר המאמן אשר על פי תורתנו. למען יוכל גם לעודד בהוראת הלקח הבריא, וגם להוכיח את המתנגדים. כי יש רבים המסרבים להישמע, דוברי הבל ומתאים, בפרט מבין הנימולים, אשר מן הדין שיסחר פיהם, משחיתים הם משפחות שלמות, בלמדם דברים פסולים, וזאת למען רווח שפל. וכבר אמר אחד מהם שהוא נביא מקרבם, הקריטים משקרים תמיד, חיות רעות הם וכריסים עצלים. העדות הזאת אמת היא, על כן הוכח אותם תוכחה קשה, למען יהיו בריאים באמונה, ולא ישיתו ליבם לאגדות יהודיות ולמצוות בני אדם הסוטים מן האמת. הכל טהור לטהורים, אבל לטמאים ולבלתי מאמינים שום דבר אינו טהור, כי גם שכלם וגם מצפונם טמאים. הם מצהירים שהם יודעים את אלוהים, אך במעשיהם כופרים בו. נתעבים הם וסרבנים, ולא יצלחו לשום מעשה טוב. פרק ב'. ואתה, דבר את אשר יאה לתורתנו הבריאה, שיהיו הסכנים מפוקחים, רציניים, מאופקים, בריאים באמונה, באהבה ובסבלנות. וכן, גם הסכנות שתתנהגנה בקדושה, שלא תהיינה הולכות רחיל ולא תתמכרנה ליין, כי אם תהיינה מלמדות את הטוב, כדי שתחנכנה את הנשים הצעירות לאהוב את בעליהן וילדיהן, ולהיות צנועות, טהורות, משגיחות על ביתן, טובות, נשמעות לבעליהן, זאת למען לא ינועץ דבר האלוהים. כמו כן, העץ בצעירים שיהיו מאופקים בכל, הראה עצמך מופת למעשים טובים, תהיה הוראתך טהורה ומכובדת. יהיו דבריך בריאים ובלי דופי, למען יבוש המתנגד, ואין לו שום דבר רע לומר עלינו. על העבדים להיכנע לאדוניהם בכל, להשביע את רצונם ולא להתווכח. אל ימעלו, אלא יראו נאמנות מלאה, כדי שבכל דבר ירבו פאר לתורת האלוהים מושיענו. הן הופיע חסד האלוהים לישועת כל בני אדם, להדריכנו להיבדל מרשע ותאוות העולם, כדי שנחיה בעולם הזה בצניעות ובצדק ובחסידות, בציפייה למימוש התקווה המבורכה ולהופעת הדר אלוהינו הגדול ומושיענו ישוע המשיח, אשר נתן את עצמו בעדינו כדי לפדות אותנו מכל עוול ולתאר לו עם סגולה,
חרוץ במעשים טובים. את הדברים האלה תדבר, העץ והוכח במלוא הסמכות, איש אל יבוז לך. פרק ג' אזכר להם להיכנע לשליטים ולבעלי סמכויות, לציית, להיות נכונים לכל מעשה טוב, שלא לגדף איש, לחדול ממריבות, להיות נוחים לבריות, ולהתנהג בענווה עם כל אדם. הרי, לפנים, גם אנחנו היינו חסרי דעת, סוררים, טועים, עבדים לכל מיני תאוות ותשוקות, מבלים זמננו ברשעה וקנאה, צנועים ושונאים איש את אחיו. אולם כשנגלה טובו של האלוהים, מושיענו, ואהבתו את האדם, אזי, לא בגלל מעשי צדקה שעשינו, הוא הושיע אותנו, כי אם ברחמיו, על ידי רחיצת הלידה החדשה, וההתחדשות ברוח הקודש, אשר שפך עלינו למחביר, על ידי ישוע המשיח מושיענו, למען הוצדק בחסדו, ונהיה ליורשי חיי עולם, בהתאם לתקווה. מהימן הדבר, הוא רצוני שתעמוד על כך בתוקף, כדי שהמאמינים באלוהים ישיתו ליבם לעסוק במעשים טובים. דברים אלה טובים ומועילים לבני אדם, אבל ימנע מחקרי שאלות תפלות, מחקרי תולדות הדורות, ממריבות ומהתנצחויות על התורה, כן בהם מועיל והם ההבל. ואיש הגורם לפילוגים, לאחר שהוכח פעם אחת ופעם שנייה, סטה מעליו. דע לך כי איש כזה סוטה מן הדרך, והוא חוטא המרשיע את עצמו. כאשר אשלח אליך את ארטמס או את טיכיקוס, תמהר לבוא אליי לניקופוליס, כי החלטתי לשעות שם בחורף. הזדרז לשלוח את זינס, המלומד בתורה, ואת אפולוס, הוא דאג שלא יחסרו דבר, וילמדו גם אנשי קהילתנו לעסוק במעשים טובים, למילוי צרכים חיוניים, כדי שלא יהיו נטולי פרי. כל הנמצאים איתי דורשים בשלומך, דרישת שלום לאוהבינו השותפים באמונה, החסד עם כולכם.